שלום וברוכים הבאים. סרטון קצר המסביר כיצד לחבר מדפסת למחשב באמצעות חיבור USB. זהו כבל ה-USB שלנו, זו המדפסת שלנו, וזה המחשב שלנו, מחשב נייד לצורך העניין. כבל USB למדפסת, יש לו את המחבר הסטנדרטי של USB, שכולנו מכירים, והצד השני שלו מחבר USB שנראה מעט שונה, קצת מרובע יותר, זה הצד שהולך למדפסת. אז בואו נחבר אותו. והנה הכניסה במדפסת. והנה מחבר את הכבל, מסובב עד שאני מוצא את הכיוון הנכון ותוקע אותו בפנים. הצד השני של הכבל, הצד הזה, ילך לכניסת ה-USB במחשב הנייד שלי, שלצורך העניין אני יהפוך אותו, יעמיד אותו על הצד, ופה כניסות ה-USB שלי. אני מחפש את הכיוון, אם זה לא הולך ככה, יש להפוך ולהכניס. והרי חיברנו את המחשב באמצעות כבל USB למדפסת. תודה ולהשתמע.